שלום וברכה ובוקר טוב. מאחר ובמהלך השבוע הקרוב יחול ראש השנה לאילן, ט"ו אה, בשבט. לכן חשבתי שכדאי שנלמד איזשהו לימוד בדבר ט"ו אה, בשבט, מתוך כתביו של רבי צדוק הכהן מלובלין בספר פרי צדיק. זה הדרוש הראשון של ט"ו בשבט. וכבר ראינו כשלמדנו על ראש חודש שבט, שיש קשר בין uh, תאוות האכילה המתוקנת לבין חודש שבט. תאוות האכילה, זה, זה התחיל עם חטא הדם הראשון. ותראה האישה, כי תאווה הוא אל העיניים. ויוצא שיש uh, יחס מאוד uh, משמעותי בין הנטייה של האדם לאכול, לבין הצרות שבעולם ותיקון העולם. אז על זה כאן מדבר רבי צדוק. קשור, עוד נקודה צריך לזכור, זה קשור להסטת הנחש. הנחש, שהסיט את האדם הראשון, מה זאת אומרת שהנחש מסית? הכוונה שהנחש הוא הכוח של השכל הטבעי. יש באדם שכל עליון, נשמה, יש באדם שכל טבעי. והשכל הטבעי משכנע את האדם שהוא משועבד לכוחות דטרמיניסטיים, לטבע. ובתרבויות, ו... <אח> מצרים לקחה על עצמה את התפקיד של הנחש, ועם ישראל את התפקיד של הנשמה. כן, המהר"ל מע... מעריך בזה הרבה, בגבורות השם, החומר והצורה. ויש ב... קשר בין מכות מצרים, לבין חודש שבט. הבה נראה במה מדובר. בחמישה עשר בשבט, ראש השנה לאילן ונוהגים לאכול בו מפירות האילן, זה מנהג, ואיתה בפסיקתא זוטרתא, יש אומרים, פסיקתא זוטרתא זה מדרש לקח טוב, הוא די מאוחר, כלומר הוא נכתב, הוא בן דורו של רשי, המחבר, אבל, זה רבי אליעזר ברבי טוביה, אבל Uh, יש שם הרבה חומר של מדרשים עתיקים. לכן מכלילים אותו בכלל המדרשים. יש אומרים כי, בפסיקתא הזוטרתא, יש אומרים כי משבט התחילו המכות למצריים. <coughs> לפיכך נקרא שבט, שבט, למצריים. שבט, שבט שנותנים בו מכות. והיינו, כמו שאמרו במדרש, על המכות, פסוק ד... ושבת לגב כסילים עד כאן, אין שם. כלומר, יוצא לפי זה שעשר מכות זה בחודשיים וחצי, ניתנו כל המכות. וחשב שהמכות שימשו כל אחד שבוע, אחד, עד ט"ו בניסן שיצאו. הרי בכל חודש יש ארבעה שבועות, יוצא לפי זה שכל שבוע יש מכה, כל שבוע יש מכה, זה מסתיים בט"ו בת, בניסן. ובמשנת דעדויות, דמשפט המצרים, 12 חודש. כן, יש דעה אחרת. וגם אמרו, שמות רבה שם, דכל מכה, ההתראה עם שימוש המכה, היה חודש אחד, האין שם. ולדעת הגמרא, התחילו, והמדרש, שמות רבה, התחילו אז השלוש מכות האחרונות. ש, כן, הרי שבט, אדר, ניסן, אם כן, שלוש מכות. שהיו כנגד ג' ראשונות, כמו שאמרנו, מה זה ג' ראשונות? שלוש הספירות העליונות, כתר, חוכמה ובינה, שבהם הוציאו מהמצריים פנימיות הקדושה שהיה משוקע בהם. כן, הרי כל העוצמה של מצרים זה מכוח הקדושה שיש במצרים. אז היה צריך פעולה נמרצת להוציא את הקדושה שהייתה בהם, והחלישו, בה, והחלישו כוח השמה, שלוש ראשונות שבקליפה, זה לעומת זה. וזה התחיל בשבט, וזה הרמז, ושבט לגב, כסילים אפשר לקרוא לגו, גו זה פנים, כן, או לגב, לגב זה פנים, שהוא לשון פנימיות שבתוכם. ואיתה בספר יצירה, המליך אות צדי בלעיתה, ושבט בשנה כידוע שתחילת הסטת הנחש היה באכילה, ואחר כך הטיל בזוהמה. ואמרו בספרי שאין אדם מורד בקדוש ברוך הוא אלא מתוך צביעה וכמה, וכמו שנאמר, ואכלת ושבעת, ישמרו לכם פן. פן תאכל ושבעת ורם לבבך ושכחת. שמנת עבית וגומר וייטוש. שבעו וירום ליבם, על כן שכחוני, ועוד טובי, כלומר יש עוד הרבה פסוקים כאלה. ובגמרא, מלא קרסה זה נבישה. כלומר, אם אדם מילא את קרסו, אז יש הרבה... Euh, מיני רעה, לה תרבה ולה תחטא, כלומר, אל תשתכר כדי שלא תחטא. אז כלומר, יש הרבה מאוד מקורות, הוא הביא כאן איזו רשימה מרשימה של הסכנה שיש באכילה. והשם יתברך ברא את האדם שיצטרך אכילה לקיום החיים, שהוא חיות הקדושה, ויהיה באכילה קדושה. כלומר, יש פה, האדם נתון אם כן בפרדוקס, מצד אחד. המאכל מביא אותו למרידה בקדוש ברוך הוא, מצד שני הוא לא יכול שלא לאכול. ובתחילת הבריאה היה מזון האדם מפירות האילן, כמו שנאמר, ויתר, כלומר, לכתחילה מניחים שאדם יכול לאכול, ושאכילתו תהיה קודש. וישם שם את האדם, ונטיעה הוא באילנות, וכמו שנאמר, מכל עץ הגן אכול תאכל. ומה שנאמר, נתתי לכם את כל העשב, ואת כל העץ אשר בו פרי עץ, לכם היא לאכלה ולכל חיית הארץ. אין הכוונה הכל לכולם, רק פרי העץ לאדם ועשב השדה לבעלי חיים. כלומר, זה שאנחנו אוכלים עשב השדה, פטרוזיליה למשל, או נענה, זה בעצם אנחנו בזה מקיימים ואכלת את עשב השדה. האריזה היה מקפיד לאכול כל יום עשב כדי לקיים ואכלת את עשב השדה, אבל זה תולדה של הקללה. לפי התוכנית הראשונית, האדם אוכל פירות והבהמה עשבים. ותדע שאחר החטא, בקללות נאמר לו, ואכלת את עשב השדה. ואמרו שזלגו עיניו דמעות, אני וחמורי נאכל באבוס אחד, ואמר לו, בזיעת אפיך. אז יהיה קצת הבדל, עצם זה שאתה צריך להזיע על הדבר הזה, זה כבר מבדיל בינך לבין החמור. ואז נתקללו פירות האילן. מה זה נתקללו? זה לא אותו דבר. איך אומרים? פירות של פעם זה לא הפירות של היום. כן? למשל, חיטה. חיטה הייתה פעם פרי, לפי חז"ל, ועתיד להחזירם לתיקונם. ובעצרת על פירות האילן. עצרת חג השבועות, אנחנו נידונים על פירות האילן. למה דווקא בעצרת? עצרת זה יום מתן תורה. יום מתן תורה זה העולם המושלם. באותה שעה העולם חזר לשלמותו. אז הכל חזר להיות פירות, כי במתן תורה נעשה חירות ממהלך המוות ומייצר הרע שהכל אחד, וחזר להיות כקודם החטא, ונתקנים הפירות. ובשבט, הוא על ידי ייסורין, על דרך שנאמר, הכרעתי גויים, תראי אותי, תקחי מוסר. כלומר, מה גורם לנו לתקן את עצמנו בחודש שבט? אנחנו רואים את המכות של מצרים, זה מחריד אותנו. כמו שנאמר, מדווה מצרים אשר יגורת מפניהם. ונאמר מקום מצרים אשר יגורת מפניהם, ועל ידי זה היה רפואה לישראל. וזהו שבטך ומשענתך. שעל ידי השבט זוכים למשענת שהוא דברי תורה. מה זה השבט? השבט שאתה ראית שהופעלה במצרים. זה גורם לך לחשוב קצת מי אתה, אתה חוזר לעצמך. כן, כמו שאנחנו רואים שכאשר אנחנו מכים באויבינו, אז באופן מפתיע, יש הרבה אנשים שחוזרים בתשובה ורוצים לחזור אל יהדותם. כן, שבטך ומשענתך. והנה, אדם הראשון, קודם הקלקול, היה עסקו רק בדברי תורה, כי נברא בבחירה לבחור רק בטוב. ופרנסתו מזומנת בלא שום יגיעה. דעצי הגן נתנו פריים, וחיתים גם כן היו גדלים באילן. כמו שאמרו, דעיקה למאן דאמח, שאילן שאכל ממנו אדם הראשון, חיתה היה. כן. ההבדל אם החיטה היא פריות דגן, תנסה לאכול חיטה. זה לא, זה, כן? בננה זה בסדר, אבל חיטה זה לא אלף. כן? ורש"י כתב שמשום הכי אמרו, הביאו שתי הלחם בעצרת, שיתברכו פירות האילן. הנה, אתה צריך להביא על גבי המזבח לחם בשביל לברך את הפירות. מה זה קשור? תביא פירות כדי לברך את הפירות. ואז, אבל בגלל שזה חוזר למדרגה המקורית של החיטה, שהייתה פרי. ואז הוציאו האילנות גלוסקאות, כמו לעתיד, שעתידה ארץ ישראל שתוציא גלוסקאות. כלומר, לחמניות. אדם יקום בבוקר, יצא אל השדה ויקטוף לחמניות. ולא היה נצרך אף טורח של טחינה ואפייה. והיא הייתה בתיקוני זוהר, ובתיקונים שבסוף זוהר חדש, שדכל הקשות, שהכל אמת, מאן דאמר חיטה, ומאן דאמר תאנה, ומאן דאמר גפן, ולה הבו חולקין במילה יהיו עין שם. כלומר, זה שיש דעה שאומרת שהאילן שאכל מן האדם הראשון זה חיטה, השני אומר תאנה והשלישי אומר גפן. זה לא שהם חלוקים. למה? והיינו שהיה כוח, <coughs> סליחה, עץ החיים ועץ הדעת טוב ורע בכל עצי הגן. <coughs> כלומר, בעצם היה אפשר לאכול בכל, בכל אחד מהעצים, גם חיטה, גם גפן, גם תאנה. <coughs> והמחלוקת הוא רק במה תחילת הקלקול. ואחר הקלקול, שניתן הכל תחת בחירה לבחור בטוב, ובהפך, כלומר הרע, נאמר לו בזיעת הפיכה שיצטרך יגיעה ועבודה בדרך ארץ, להיות לו לסיעתה, להיות משכחת עוון ולבחור בחיים ובטוב. ואיתה, במאריזל, כלומר בעצם כל עניין של חודש שבט, לפי זה זה התחלת תיקון חטא הדם הראשון. ואיתה מאריזל, שהנפשות מדור המבול נשתעבדו במצרים. וגם נפש משה רבנו עליו השלום, היה בדור המבול. וכמו שנרמז בגמרא, משה מהתורה, מנין, בשגם גמטריה משה. ועל זה מרמז, כי מן המים משתיהו, ממימי המבול. שמקלקול שמקל, הדם הראשון נעשה הערבוב גם בנפ, בנפשות, וגלות מצרים היה להפריד הרע מעתו, ונתקנו אז נפשות דור המבול. מאוד מעניין, כי במשנה כתוב שדור המבול, אין להם חלק לעולם הבא. מה, אומר, מה אומרת הקבלה? אין להם בעולם הבא, זה בגלוי. בנסתר יש להם. איך? הם התגלגלו במצרים, ונתקנו. וידוע שחטא דור המבול היה בתאווה. כן, מלאה הארץ חמס, כתוב קץ, כל, כי השחית כל בשר. השחית כל בשר, כלומר תאווה. ועיקר התאווה בלב. ועל זה נאמר, מכל משמר נצור ליבך, כי ממנו תוצאות חיים. והמכות, שהיה נגוף למצרים ורפו לישראל, כמו שנתבהר כמה פעמים. כן, והכיתי את מצרים, נגוף ורפו. אז חז"ל אומרים, נגוף למצרים, רפו לישראל. בסדר המכות, מיתית לעילה, שזה מתחיל מהספירה התחתונה, דם כנגד המלכות, ומכת בכורות כנגד הכתר. והיה מכת ארבה, לפי זה, נגד בינה ליבה. כלומר, הראשונה משלושת המכות האחרונות, שהיא הארבה, היא כנגד ספירת הבינה, וספירת הבינה כנגד הלב, אז זה תיקון הלב, כשהלב הוא שורש התאווה. <coughs> ושתה וכתוב במכת ארבה, ולמן תספר, וכתוב ביואל גם כן, לבנכם ספרו. מה זה ביואל? ביואל שם יש גם כן מכת ארבה. יש מכת ארבה גדולה, ושם הנביא אומר, למען תספרו. מרמז שנתקנו ישראל. בפנימיות הלב לדורות. וכן נאמר ביואל, ואת הצפוני ארחיק מעליכם. דקאי לפשוטו על ההרבה, ובגמרא אמרו, צפוני זה יצר הרע, שצפון בליבו של אדם. ולזה היה מכת הרבה בחודש שבט. כלומר, בעצם כל המכות עדיין לא תיקנו את הפנימיות של הלב של בני ישראל. ברגע שהתחילה ההרבה, גם הלב נתקן. ולזה היה מכת הרבה בחודש שבט. שיתוקן פנימיות הלב מתאוות הגשמיות, וזה מרמז המליך אות צדיק בלעיטה, שהצדיק מתקן בראשית עבודתו תאוות אכילה. כמו שנאמר, צדיק אוכל לשובה נפשו, רק להחיות את נפשו בלא שום תאווה, וחודש זבט, זמן תיקון האכילה מתאווה. לא, ברשות כנגד הבינה, והבינה כנגד הלב, זה העניין. עכשיו, זה ברור, הרבה הוא אוכל, כן? כשמגיע מכת ארבל לא נשאר כלום. כן, אנשים שראו את זה סיפרו לי שזה דבר מדהים. תוך כמה דקות, שוו, שו, הכל נעלם. כל מה שאדם גידל במשך שנה שלמה. ואחר כך, בחודש אדר, מכת חושך. כנגד חוכמה מוחה. ואז הוא מחיית עמלק. כן, מחייה משון מוח. אז זה החושך, מכת החושך כנגד ספירת החוכמה. הוא מרמז נגד משיח בן יוסף, שאין עמלק נופל אלא ביד בניה של רחל, ושבט הוא ההכנה למחיית עמלק. ואמרנו, שלכך המצווה בפורים לעשות סעודה ולשתות, כי כבר נתקן עניין האכילה ונמחה זכר עמלק על ידי צדיק אוכל נסו ונפשו. אז מתחילים לאכול בשבט, וממשיכים לאכול הרבה באדר. כן, כלומר עמלק כנגד תאוות האכילה, כיוון שנתקנה תאוות האכילה, אנחנו מרשים לעצמנו לאכול הרבה. ומסמך גאולה לגאולה, הרי כתוב בגמרא שחודש אדר ב' הוא זה שעושים בו את חג הפורים, ולא באדר א', כדי לסמוך גאולה של פורים לגאולה של ניסן. מסמך גאולה לגאולה, היינו, גאולת מחיית עמלק לפסח וחודש ניסן, שמרמז על משיח בן דוד, קטר עליון. יהו כתר מלכות. ובמידת כתר עליון, נגאלו ישראל ממצרים בניסן, ובו עתידים להיגאל. ובעצרת, זמן מתן תורה, כמת euh, תורה שנתקן קלקול אדם הראשון, שהיה חירות מיצר הרע, מקריבים שתי הלחם של שילברכו פירות אילן, דחיתים, גם כן מנילן, כמו שאמרנו, דעץ הדעת חיטה היה. הוא מרמז שעל ידי התורה נתקן ונחשב כמו קודם הקלקול. אז יוצא לפי זה, שיש פה תהליך שלם, שמתחיל בחודש שבט, ומסתיים בשבועות. <אז> ובשבט, לבית שמאי מראש חודש ולבית הלל, מט׳ו בו, שנתמלה הסיהרה מפגימתה, כלומר מלכות אה, שלמה, שנתקן עניין התאוות האכילה, הוא ראש השנה לאילן, ואנחנו מברכים על הפירות להכניס בהם ברכה וקדושה. וקדושה. ובסוף, סוטה. הטהרה נטלה את הטעם ואת הריח. כלומר, בגלל אה, חורבן הבית, אז אין יותר טהרה, כיוון שאין טהרה, אין טעם ואין ריח. ובגמרא שם דאמר, מורחינה ריחא דחינוניתא. כלומר, היה שם אה, תלמיד שאמר שהוא מריח ריח טוב, ואמר לו, הרב שלו אמר לו, בני טהרה יש בך, והוא טהרת הלב מתאווה, מתאוות, כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, במזמור, כאשר בא אליו נתן הנביא, כאשר בא אל בת שבה, לב טהור ברע לי, ונאמר, יראת השם טהורה. ויראה מציל מתאווה, מתאוות, כמו שנאמר, רק אין יראת אלוהים והרגוני. ונאמר, ועריכו ביראת השם, שעל ידי יראה זוכים לחוש הריח. והיינו על ידי הטהרה, ואמרו הדודאים נתנו ריח. אלו בחורי ישראל שלא טעמו טעם תאמ חטא. ובמה שכתב בחורי ישראל, נבוארד רצה לומר, חטאי התאוות שמצוי בילדות, ומי שנקי מזה, מריח ריח טוב. אז מכאן, גם המנהג של רבים, להריח בסמים בליל שבת כנגד תיקון החטא של התאווה. רבי חנניה, בן הקדושייה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך, ובא להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ מאל צדקו יגיד תורה וידיר.